שמעתי פרקוסים בגל, חשבתי שביטלו. אני בכלל לא שמעתי על זה, ראיתי. יחסי הבחירום, אמרתי, אין סחרה, מה יכול להיות? שאולי בהתחלה ש-ABC תפס אותי, בדיוק נפלתי, ואז הוא אמר לי, רחם, אני איתך, זה אני, זה יוסי, דבר איתי, דבר איתי, ופה זהו. כשאנחנו הגענו, אז לא היה ברור הסיפור. תראה, תמיד החיות בחוץ, ברחוב, זה דבר אינטנסיבי מאוד ומלא בלגן. עכשיו, כן נשמת, ודופק, אני לא בדקתי. לא בדקנו. אבל זה היה נראה כמו פרקוס. אז זה היה נראה סוג של פרקוס. ואז, אחרי כמה שניות, קלטנו שזה אחיה. לא זוכר בכלל שנפלתי. בטראומה התחלתי להתעורר, התחלתי לזהות את אשתי, את חמותי. מה שיש לי, הוא אומר לי, זה נדיר אם תרגיש משהו. אתה תהיה בעיבוד הכרה, ואז הוא ייתן לך את השם. הוא הרגיש, הוא לא הבין מה הוא מרגיש, הוא אמר לי, קיבלתי משהו בלב. אני ניסיתי רגע להבין מה, כי הבן אדם עומד, מדבר איתך. אתה מקבל כמו בעיטה של סוס לחזה. אפס, קל אפס, לצערנו אין כלום. ואז אתה רואה פה, הוא הופך להיות שהלב רץ מאוד מהר. הוא רואה, זה הריצה בעצם המהירה, ואז המכשיר ממליץ על טעינה של שוק. יהיה לך שתי ימי הולדת, אחד ויומיים אחר כך עוד אחד. איחוד הצלה בשבילי זה ארגון שהחזיר לי את החיים, שנתן לי את השליחים הנכונים ברגע הנכון ובזמן הנכון. ותודה רבה לכולכם.